This is not the nature of our relationship, I have to say. We speak openly, we speak as friends, genuine friends. And he's a great leader. But he makes the decisions for America. Did I know? Yes, I knew in advance. That's natural. Just as he knew in advance when we would act, we knew in advance when he would act. אין לי ספק שזה משטר שרוצה לחסל אותנו, הוא רוצה לחסל את קיומנו. ולכן יצאנו למבצע הזה לסלק את שני האיומים הקונקרטיים על קיומנו. איום הגרעין ואיום הטילים הבליסטיים. אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד להשגת המטרות הללו, אנחנו מאוד מאוד קרובים להשלמתם. ברור שיש כאן חלקים שונים שבאמת ספגו מכות קשות מאוד. חיסלנו את צמרת המדענים שלהם, חיסלנו את המפעלים לייצור צנטריפוגות, חיסלנו את מתקן העשרה, חיסלנו את נתנז, פגיעה קשה מאוד בפורדו, ואמרתי, עוד נדע בדיוק את מלוא ההיקף, אבל אנחנו נחושים להשלים את הכל. President Trump didn't put any conditions. This is not the nature of our relationship, I have to say. We speak openly, we speak as friends, genuine friends. And he's a great leader. But he makes the decisions for America. Did I know? Yes, I knew in advance. That's natural. Just as he knew in advance when we would act, we knew in advance when he would act. אין לי ספק שזה משטר שרוצה לחסל אותנו, הוא רוצה לחסל את קיומנו. ולכן יצאנו למבצע הזה לסלק את שני האיומים הקונקרטיים על קיומנו. איום הגרעין ואיום הטילים הבליסטיים. אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד להשגת המטרות הללו, אנחנו מאוד מאוד קרובים להשלמתם. ברור שיש כאן חלקים שונים שבאמת ספגו מכות קשות מאוד. חיסלנו את צמרת המדענים שלהם, חיסלנו את המפעלים לייצור צנטריפוגות, חיסלנו את מתקן העשרה, חיסלנו את נתנז, פגיעה קשה מאוד בפורדו, ואמרתי,